נכון. תביאי לי V4, זה משהו. לא יודעת אם כולם. יאללה, הנה, שעה טובה. הנה, הנה, הסוויס עובד שם, אה? כן, הוא מחכה. אבל גם הוא מחכה, גם הוא מחכה. הנה הוא מחכה, הסוויס מחכה. הנה המטוס מחכה. אבל אנחנו כבר... איזה מגניב, לא? מגניב, לא? זה נכון, איזה כיף. הנה. הנה הסוויס. אני חושב שאנחנו טסים לשם והוא טס לשם. לא משנה, מה זה משנה, העיקר שנטוס. אנחנו טסים מעל גאזה, את יודעת? מעל מי? אבל עד שהוא עולה למעלה, הוא נוסע חצי שעה למסלול. כן. הנה המטוס החדש של סצ'ואן, הם מביאים שם פרגיות וברווזים כלואים. ג'וקים. אייר יורופ, היום ערב שמחת תורה, 30, בדיוק היום לפני, שנתיים, אני רואה, גזה, נכון, תשים על גזה, היום בדיוק לפני שנתיים נסעתי גם לקרטים, בדיוק היום לפני שנתיים, 30 לתשיעי 2016, נסעתי לשם, זה היה בדיוק היום הקבורה של פרס, עוקבנו, הטיסה הייתה 8 בבוקר, יצאנו 6 בערב. רבע ל-6 בערב יצאנו. כל פעם, דחייה. בגלל שמעון פרס שקברו אותו. בגלל מי? שמעון פרס. ב-30 לתשיעי 2016 הוא נפטר. ב-30 לספטמבר. 30 לספטמבר 2016. אני טסתי לקרטים גם. הגענו לשם חושך מוחלט. איפה השכרת רכב, בלגן, סמטוחה. איפה עוד אחד? הנה עוד אחד שם, באמת. הנה עוד אחד שם רחוק. כן, אז... צריכה הרבה מרווח, יאה. כן, יש לו אורות. הנה, הוא בטח אנחנו נעבור, הוא יבוא לפה. מתקרבת? לא, הוא מסתובבה? זה ריינר. זה ריינר, הוא הסתובב? זה הוא? לא משנה, זה הכל טוב. זה מקסים, יא? עכשיו אני מתחיל להתרגש, יא? זה בא לך, דוקטור? זה? לא, זה מטוסים. זה לא אלה. מי אלו? סתם חניה, לא? לא יודע מה זה. מה שבטוח, אנחנו נמצאים עדיין על אדמת מדינת ישראל. עוד מעט אנחנו נראה ים וים וים וים. זה לא אתמול, זה היה היום בבוקר. מי הוא? יש לו צורה של נבל. זה ריינר, ריינר, ריינר. זה טיסה למסלול. שם זה מטוסים אחרים של... מי ההוא? יכול להיות. אני מקווה שהם יודעים לאיפה הם נוסעים. לא, לא, הוא רחוק, הוא רחוק. הנה, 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 אחד ממריא. אה, לא, נחת, נחת. נחת, נחת. זה מסלול. אנחנו טסים מעל אור יהודה. מעל הסתקיות של אור יהודה, אה? כל דבר אצלי שווארמה פלאפל. וכנאפה, איך הייתה כנאפה אתמול? אני יודעת שהיה בדיוטי פרי כנאפה, לא נכון! בדיוטי פרי היה כנאפה ולא אמר לי? באריזות? זה לא שווה. אתה באמת יושב כמה זמן, אה? לא, אני יודע.
או, תראי, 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 הוא מגיע מצד ימין שם, ריינר. אנחנו כבר... זה אחד נוחת, אז אנחנו הולכים לעושה לזה ובאים שם. לא יודע, אני מקווה, הם יודעים מה לעשות, אנחנו... כן, כן, כן. הנה, זה גם מסלול וגם מסלול. אתה רואה? אין לי מושג. עכשיו אנחנו עומדים. הנה ריינר עובר, הנה ריינר עובר פה מצד ימין. כן, זה הטיסות המוזלות, זה הלוקוסט. זה מטוסים חדשים אלו, זה מטוסים קטנים. זה לוקסוס, זה מרצדס. טוב. מחכים.